כל הכבוד, הצלחת. לא, הכל חשוב, הכל חשוב. צריך להבין, תכלס. תשני לה קצת את הנתיבי הבאים. כן, כי את פותחת לה את ה... הנה, תשאים. חמצן? זה הרבה פחות טוב מהנשמה. היי. מה זה רזו שמה את בוחרת? למה השון מוכבר? הקביש או כדור? שרי. חולי. למה הוא מוכבר? 12 וחצי. לא, אחד? לא, ברכי. היא ב-12 וחצי, מה הוא ב-12? היא מחוברת עדיין מהבוקר. הקביש. הקביש את בחרת. היא לא הייתה מחוברת. לא, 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 בוא נראה רז מה את בוחרת. כן, רק בגלל שזה חסם. יש מייבש שיער או לישון? אני רוצה חיוכי, אני רוצה. אני גם רוצה. כן, את הסתכלת לישון? לא, נורא. עשית משהו מאוד חשוב. לא, אני לא לישון. איזה אלופה. אה, מה?